ולמה דווקא הכי, למה אתה אישית הכי מצחיק אותך הטיפוס הזה והזה? למה הוא הכי מדהים אותך? כי אולי בתוכך יש את אותו אחד שאומר, כן, אני ואני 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 ואני, ופתאום הוא קולט שהוא לא. אולי בגלל זה זה כל כך מזעזע אותך במרכאות לראות דווקא את ההוא. יכול להיות. עכשיו, אתה הבנת מה אמרת עכשיו? עכשיו תסביר מה הבנת, אבל מההתחלה. כאילו לא מההתחלה, מההתחלה, מה הבנת, לא רק על האחרון, מה הבנת גם קודם. מה המסר שאני מנסה להעביר לך? לא, מה שאני מבין, אם אני מבין נכון, כל ההתרחשויות, או כל ההתרחשויות, ההתייחסויות, המריבות, אז בעצם יש משהו ש... משהו שמניע את זה, מה שעומד מאחורי זה. לא הדבר עצמו, הנגדה עצמו, אלא יש משהו שמלובש בתוך זה, שזה בעצם המניע. בדיוק. בתוך המניע יש עוד מניע, ועוד מניע, ועוד מניע, עד ש... אין סוף, עד לראשון, עד המניע הראשון. עכשיו, אתה, כדי להתפתח, צריך לראות מהתהליך הזה עד המניע הראשון, את כל ההשתקפויות. עוד פעם, הלימוד הוא לא תיאורטי, הלימוד הוא מעשי. אתה צריך לקחת את המחלוקת, יש, תראה, יש מעין, אין, יש. נפרדות, אחדות. הנפרדות נובעת מתוך אחדות. עכשיו, כדי להגיע לאחדות, אתה צריך לראות את ההשתקפות של האחדות בתוך הנפרדות. זאת אומרת, אתה צריך לקחת את הנפרדות בדרכו לראות את האחדות. זאת אומרת, שאם אני אומר למישהו משהו, והוא אומר לי משהו, ונוצר נפרדות ביני לבינו, או אם אני אומר לך משהו, ונוצר נפרדות ביני לבינך לצורך העניין. כל פעם שיש קונפליקט, או מישהו אמר למישהו משהו, או הרב הזה אמר לו ככה, והוא פה אמר לו ככה, לא משנה. אתה, כדי להגיע לאחדות, אתה צריך לשאול את עצמך, למה הוא אמר ככה ולא הפוך? למה זה אמר ככה ולא אמר? עד שאתה במו עיניך, תראה שהם אומרים את אותו דבר רק בצורות שונות. עד שאתה תראה את האחד שבדבר. כאילו האחדות צריכה להשתקף אליך מבעד לתהליכים. כאילו זה לא יש אחדות שם, ואני פה, לא, לא. פה בתוך מה שאני מדבר איתו, אני רואה במו עיני את האחדות שבדבר. אתה מבין מה אני אומר? כן, כן. אם אתה מגיע לזה, אז החיים שלך מעניינים. כי בכל דבר, אתה רואה את השכל שבדבר, את החיים שלו, ולמה זה מעניין, איך זה מעניין, זה כבר סיפור אחר. עכשיו, בוא ננסה לדבר על השכל שיש מאחורי ההתקשקשות הנוכחית. איך הוא קשור אליך? מה אתה אומר? מה אתה חושב? מה אתה מבין בכלל? מה אמרתי? תראה, יש משפט של רבי נחמן שאומר שמי ששומע את המחלוקת שבין הצדיקים, בין הצדיקים, לא על הצדיקים, בין הצדיקים. רבי נחמן אומר שמי ששומע, אוזן שומעת, אוזן משהו, תוכחת חיים בתוך החמים תלין, יש איזה פסוק כזה. רבי נחמן אומר שאם אתה שומעים, משמיעים אותך, את המחלוקת שבין הצדיקים, זה בעצם תוכחה על כך שפגמת בטיפי מוכחה. זאת אומרת, אם אתה רואה שני צדיקים שרבים, אתה אומר, למה הם רבים ביניהם? אתה יודע למה הם רבים ביניהם? כדי להזכיר לך שאתה פגום. כי אם היית לא פגום, היית רואה שהם לא... היית מבין מה יש שם מאחור. ומאחר שאתה לא מבין מה יהיה, מאחר שאתה פגום, לכן אתה רואה את המחלוקת. כל שכן, אם אתה רואה מחלוקת על משהו שנראה לך שהוא צדיק, ובאופן כללי, כל מחלוקת שאתה רואה בחיים, אם אתה לא מבין מה יש מאחוריה, זה בגלל שבראש יש לך דפקט. עכשיו, כשאתה רואה מחלוקת ביני לבין מישהו אחר נגיד, ואתה לא מבין אותי עד הסוף, אתה לא מבין אותו עד הסוף, זה בעצם אומר שגם בתוכך יש מחלוקות, שאתה לא מבין גם את עצמך עד הסוף. כי גם בתוכך יש צד אחד שאומר ככה, וצד אחד שאומר אחרת.
אבל אני מבין את הצד של, של השני יותר ממש הוא מבין את הצד שלי. כי אני מבין אותו. אני מבין כשמישהו אומר לי תלונה עליי, אני מבין מה התלונה שלו. אני יכול להסביר לו למה הוא התכוון. אני יכול להגיד אפילו למה הוא אמר את זה. אבל הוא לא מבין אותי. כי אני רואה את ההשתלשלות מהראשון עד הצורה שלו, למה הוא אמר דווקא ככה? זה לא אומר שאני חייב להסכים איתו. כי אני גם רואה את ההשתלשלות אליי. גם אני זכותי להגיד אחרת ממנו. אבל אני מבין גם את הצד שלו. כי יש שכל שמבית מסוים, גם הוא צודק. אפילו אם הוא משקר, הוא צודק. זאת אומרת, לא רק הוא צודק כי מה שהוא אומר זה אמת, כי רוב מה שהוא אומר, אם זה לא אמת, אני אומר, גם כשהוא משקר בדבר שקר, ואומר, אליעד, ככה וככה וככה, אדם בשקר, גם בזה יש, גם זה עצמו הוא צודק. גם לשקר במזיד, זה אמת. יש בזה שכל מסוים. עכשיו, בוא תנסה להתבונן מה השכל המהותי שמלובש במחלוקת הנוכחית בעיניך. אז בעיני מה ש... מה שורש המחלוקת? רק בלי שמה. כן, אבל... אני מזכיר לך. מה שנראה לי, זה מה שכאילו יצא לי לחשוב, שאלה של היחס בין המהות לצורה. מה זה אומר? אוקיי. מי מחיה את מי אולי? מה? המהות מחיה את הצורה או הצורה מחיה את המהות? או אני צריך... האם אני שופט את, את המהות לפי הצורה? או... זאת אומרת, יש פה אני צריך... לא מסודר לי, כאילו מה אני חבר פה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אבל נגיד... אבל באופן כללי מה שאני רואה זה היחס בין המהות לצורה. יש משפט לרבי נחמן שאומר שאנשים חושבים שארץ ישראל היא נראית אחרת מכל הארצות. והוא אומר לא. למה הם חשבו את זה? כי אמרו, אם בתורה כתוב כל כך הרבה שבחים על ארץ ישראל, כנראה שזה נראה אחרת. הוא אומר לא, זה אותו דבר. אם אתה תראה פה, אתה לא יודע שאתה בארץ ישראל. רבי נחמן אומר, ואף על פי כן, מי שיש לו עיניים, הוא רואה שזה עניין אחר. רבי נחמן אמר שזה אותו דבר כמו לגבי, אני מוסיף, שזה אותו דבר כמו לגבי יום שבת ויום ראשון. יום שבת הוא מאוד קדוש, אבל מה הוא שונה מיום ראשון? אין שום הבדל. אם עכשיו אומרים לך שיום שבת, מה, שבת? אתה לא יודע ששבת, אולי זה יום ראשון. אצל החתול, אין הבדל בין יום ראשון, יום שבת, לארץ ישראל, איזה אין הבדל, יש רק משנה מה הטמפרטורה בחוץ, אם יש שמש או חושך, זה הכל. רבי נחמן אמר את זה לגבי הצדיק, כי הוא אמר, אנשים חושבים שהצדיק צריך להיות ניכר בחיצוניות שלו. הוא צריך להתנהג בצורה מוזרה, אתה יודע, כי בדרך כלל, אפילו אצל הרבנים, יש להם התנהגויות מוזרות כאלה, משמיעים קולות, קופצים, זזים, כאילו יש לו איזה רוח הקודש, איזה משהו, אתה מכיר את זה משהו מוזר, רבי נחמן אמר לא. כלפי חוץ, הוא יראה לך לגמרי. אפילו אני מוסיף, שלרבי נחמן אמר כמה פעמים, שלפעמים הצדיק יראה לך משוגע בכלל, אפילו יראה לך רשע. מצד שני הוא אמר, שלפעמים הצדיק גם יראה לך מאוד חכם. אבל הרבה פעמים רבי נחמן אמר, שהצדיק, אנשים חושבים שהוא משוגע, וזורקים עליו אבנים, ואומרים זה משוגע, זה פסיכי, זה... והוא דווקא יכול לעזור לך. זאת אומרת, זה בעצם משקף את מה שאתה אמרת, האם אתה שופט את הצורה, את המהות לפי הצורה, או לא. ומה השכל שיש בדבר? מה יש מאחורי מה שאתה אמרת עכשיו? כי אם נאמר שהמהות משתקפת בשלמות דרך הצורות, זה בעצם אומר שאין מהות. כי זה אומר בעצם שיש נפרדות נצחית. למה זה אומר שיש נפרדות נצחית? אם אנחנו נאמר שאם אני רואה נפרדות, אם אני רואה שאליעד כועס, סימן שהוא כעסן, נניח, שהפנימי של זה, זה אם אני רואה בצורה החיצונית, זה מעיד על הפנימי, מה שזה בעצם אומר, שאם אתה רואה נפרדות, כגון לדוגמה בין יד ימין ליד שמאל, אז תראה, זה שאתה רואה נפרדות בין יד ימין ליד שמאל, זה עובדה. עכשיו, אם נאמר, מי אמר שזו עובדה? זו שאלה אחרת.
אבל אם נאמר שאתה רואה הפרדה בין ימין לשמאל, ונאמר שדרך הצורה, שהצורה מעידה על מהותה, זה בעצם אומר שגם במהות יש נפרדות. כי אם במהות אין נפרדות, אז איך זה שאני רואה נפרדות? אתה אמרתי? עוד פעם. אם אתה אומר, השאלה כזאת, האם, בדרך אגב, אני לא חושב שזה עיקר הקונפליקט. אני חושב שהשכל שמלובש במחלוקת הוא שכל אחר בכלל. זה בכלל תירוץ. נגיד צורה, מהות, זה תירוץ, זה תירוץ טוב. אבל יש משהו אחר שמפריע. משהו של אגו, סיפור אחר בכלל. משהו של מערכת היחסים בין המהות לצורה. זה לא, זה משהו שנמצא, עכשיו תראה. אבל בוא נדבר על הלבוש הספציפי הזה. בוא נדבר עליו, תראה. בוא תבין משהו. כשמישהו אומר, אם אני אתן לך דוגמה. נגיד שיש בן אדם שהוא, בוא נתן את זה כדוגמה. נגיד שיש בן אדם שהוא כעסן, והוא בא אליי, למה? כי הוא רוצה שאני אלמד אותו איך לא לכעוס. עד כאן הבנו? הבנו. ואז הוא רואה שאני כועס. הוא אומר לי, אתה כועס? כן, אני כועס. מה הוא אומר? רגע אחד, אני לא רוצה להיות כמו. אז מה, אני אלך אליו שילמד אותי איך, כאילו, תראה, הוא כעסן. והוא לא רוצה להיות כמו שהוא. והוא בא אליי שאני אעזור לו להיות כמו שהוא. אז הוא רואה שאני כמו שהוא חושב שהוא. שים לב, לא אמרתי אני כמו שהוא, אמרתי כמו שהוא חושב שהוא. למה? כי מה ההבדל ביני לבינו? הוא כעסן ורוצה לא להיות כעסן. אבל כשאני כעסן, אני רוצה להיות כעסן. כי אם אני רוצה לא לכעוס, אני יכול לא לכעוס. אין לי בעיה. אם אני רוצה, זה ההבדל ביני לבינו. כי הוא כעסן ולא יודע איך לא לכעוס, ורוצה לא לכעוס. אני יכול לכעוס, אבל אני יודע איך לא לכעוס, ואם אני כועס, אני רוצה לכעוס. אני בוחר לכעוס או לא. אבל הוא שהוא לא רואה שאני יכול לא לכעוס, והוא שהוא לא רואה שאני רוצה לכעוס, את זה הוא לא יכול לראות. הוא יכול לראות אם אני כועס או לא. הוא לא יכול לראות אם אני רוצה לכעוס, אם אני בוחר לכעוס, זה הוא לא רואה. מה הוא רואה? שאני כועס. אז בחיצוני זה נראה לו שאני כמור. למה נראה לו שאני כמור? כי אני נראה כמור. שתי ידיים, שתי רגליים, זה נראה. הוא חושב, בטעות נדמה לו שאני והוא זה אותו דבר. הגיע איתי לאחדות. רבי נחמן אמר פעם שהצדיק הוא דומה לאנשים רק בצורה של הגוף. אתה נראה כמור, אבל זה משהו אחר, זה לא זה ביזנס אחר לגמרי. וכולי וכולי. בכל מקרה, ברגע שהוא רואה שאני כועס, בעיניו נראה לו, הוא ישר אומר, רגע, אם הוא מתנהג ככה, כנראה שהוא מרגיש משהו מסוים, ואז הוא אומר, רגע, אבל אני רוצה לא להיות כזה. אז איך אני אלמד ממנו? עד כאן הגיוני? יפה. עכשיו, מה השורש של זה? אתה רוצה להיות מאושר. אתה חושב שאם תהיה אלוהים, תהיה מאושר. אתה אומר, רגע, אבל גם אלוהים לא מאושר. כי אלוהים כל הזמן משנה את המציאות. אז איך אני יכול להיות מאושר? אז אני יכול להיות מאושר. כי אפילו אלוהים בכבודו ובעצמו לא מאושר, כי הוא כל הזמן משנה את המציאות. אז איך אני אהיה מאושר? זה בדיוק אותו טענה. קודם כל, לבד, ראית את אותו טענה? כאילו, הוא נמצא בנפרדות. והוא רוצה להגיע לאחדות. שקרית. והוא, למה אחדות שקרית? כי הוא לא יודע מה זה אחדות בכלל. אחדות זה שאתה יכול לכעוס. אתה יכול לבחור לכעוס. אבל הוא לא מרגיש טוב כשהוא כועס. הוא לא שמח כשהוא כועס. אז הוא אומר, אני רוצה לא לכעוס. ואז מה קורה? אז בעצם הוא מחפש את האחדות השקרית. מה זה האחדות השקרית? המקום שלא כועסים שם. ואז הוא פתאום רואה שאני כועס. אז הוא אומר, רגע, למה הוא כועס? אבל אני רוצה אחדות שלא כועסים שם בכלל. עכשיו, מה זה משקף? אני משקף את זה שבן אדם חושב שאם הוא יהיה אלוהים, אם הוא יגיע לאחדות, יהיה לו טוב. אבל מה הבעיה? שמהאחדות עצמה יוצא נפרדות. אז אתה במו עיניך רואה שמהאחדות נהיה נפרדות. אז אתה אומר, רגע, אם האחדות עצמה יוצרת נפרדות, אז איך אני יכול להגיע לאחדות? אבל אף על פי כן, אין לך ברירה להגיע לאחדות, אלא להתקרב אליה. למרות שאתה רואה שהיא כל הזמן יוצרת נפרדות, אף על פי כן, כדי להגיע לאחדות, אתה צריך להתקרב אליה. זה הבנת מה אני אומר. אני אסביר לך את זה מאוד זווית,
כי אחר כך אתה יכול לשמוע את זה, פעם זו לך מאוד זווית. כשבן אדם אומר, אם הוא כועס, זה הוכחה שבתוך שהוא, תראה, בן אדם אומר, ואם הוא כועס, הוא לא יכול ללמד אותי לא לכעוס. למה? כי אם הוא לכאורה, הוא כועס, הוא יכול ללמד אותך לא לכעוס. לא. אם הוא כועס, זה הוכחה שהוא חייב לכעוס, או שהוא לא יודע איך לא לכעוס. עכשיו, השאלה אם זה אמת או לא. עכשיו, אם זה אמת, זה בעצם אומר שאף פעם אין מהות. למה? כי זה אומר שהנפרדות, הצורות המשתנות, מעידות על המהות, ואז לא יכולה להיות מהות. כי תבין משהו, המהות היא ההפך של הצורות. ומהמהות נובעות הצורות. עוד פעם, המהות היא ההפך הגמור של כל הצורות. זה אתה מבין מה? כן, כן, כן. עכשיו, וכל הצורות נובעות מהמהות. עכשיו, אם תאמר שהצורות מעידות על המהות, זה לא אמת. כי הצורות הן ההפך של המהות. זאת אומרת, הפוך, הצורות, אם אתה רוצה לדעת מהי המהות, אתה צריך להוריד את כל הצורות. אבל מצד שני, הפוך. נכון, מצד שני, אתה תהפוך. אם אתה רוצה מהי המהות, אתה צריך את כל הצורות בבת אחת. עוד פעם. אם אתה תגיד, המהות היא כמו צורה מסוימת, אתה טועה. אתה יכול או להגיד, המהות היא כמו כל הצורות בבת אחת, או כמו, או היא לא כמו שום צורה. עכשיו, עוד פעם, השכל שאומר, אם הוא מתנהג ככה, אז הוא ככה, השכל של זה, זה בעצם אם אני רואה נפרדות, זה אומר שאני חייב להיות בחוויית נפרדות. אם אני רואה נפרדות, זה אומר שאין מהות אחת. זה אומר שהעולם, שהנפרדות היא נצחית. תבין, הסיבה שרע לאנשים האלה שמתלמנים, זה כי הם חווים קונפליקט נצחי. עכשיו, למה הם חווים קונפליקט נצחי? עכשיו אני אדבר בשפה דתית. למה? כי הם כופרים באחדות הבורא. אחדות הבורא פירושו להכיר בכך שהכל אחד, למרות שאתה רואה שניים. עכשיו, הסיבה שרע להם, היה הווה ויהיה רע להם, כי תמיד הם בקונפליקט, זה בגלל שמבחינתם העולם קדמון. מה זאת אומרת העולם קדמון? מבחינתם, מה שיש מאחורי הנפרדות הזאת, זה עוד נפרדות. כי המוח שלהם לא מצליח להבין שזה שאתה רואה נפרדות, זה לא אומר שזה ככה, יכול להיות שזה הפוך בכלל. עכשיו, כשמישהו אומר לך, תקשיב, אם הצורה החיצונית שלו היא X, זה אומר שגם המהות שלו היא כזאת, זה בעצם אומר שהוא חושב ש... זה בעצם אומר שהוא לא מבין שהמהות היא בכלל הפוכה מהצורות. או שהיא החיבור של כל הצורות, או שהיא ההפך של כל הצורות. אתה הבנת מה אמרת עכשיו? כי הבנתי פה הרבה רעיונות. כן, אני כאילו מה שאני מנסה לומר, שהטענה הספציפית הזאת, השכל שמאחוריה, הוא הסיבה שבגללה רע לאדם. זאת אומרת, השכל שעומד, השכל שמחיה, את הטענה שאומרת, אני לא רוצה להיות כמור, לכן אני לא אלמד אצלו, השכל שעומד מאחורי הטענה הזאת, הוא הסיבה שבגללה רע לו. כי תראה, עוד פעם, אם אתה אומר, אני רוצה לא לכעוס. כי הוא שולל את הנפרדות? לא. לא, זה לא בגלל? לא, זה גם נכון, אבל לא בגלל זה. זה נכון, אבל זה קשור לדבר אחר. כי הוא תופס את האחדות שלא כוללת את הנפרדות? גם. זה יותר מדויק. אם הצורה אומרת שזאת המהות, כאילו המוח שלו לא מסוגל לתפוס דבר מפוחו. אני זוכר שפעם, נראה לי אולי איתך אפילו דיברתי, שדיברנו, זה לא היה איתך, או כן היה, אתה לא זוכר, שדיברנו על הקטע שרבי נחמן היה דתי או חילוני. ואז הייתה שאלה, מה זה משנה אם רבי נחמן היה דתי או חילוני? מה זה משנה בכלל? אז מה שאני אמרתי, זה שזה מאוד משנה אם הוא היה דתי או חילוני. וגם אם הוא היה דתי, זה מאוד משנה
שתהיה מסוגל לחשוב שהוא החילוני. למה? כי אם אתה לא מסוגל לחשוב שרבי נחמן היה חילוני, אתה אף פעם לא תהיה מסוגל לחשוב שאין הבדל בין דבר להיפוכו. זה בדיוק אותו דבר, כי רבי נחמן היה דתי. אבל מה באמת הוא היה? לא דתי. עכשיו, אם אתה לא מסוגל להגיד, עכשיו, מה השורש של זה? אלוהים היה נפרדות, אבל מה הוא באמת היה? אחדות. אופה, אחדות זה אחד, מהות. אבל מה הצורה? נפרדות. אין סוף נפרדות. אבל אם אתה לא מסוגל להבין, אם אתה לא מסוגל להתייחס לרבי נחמן כאל ישות חילונית, זה בעצם אומר שאתה לא תהיה מסוגל להתייחס לחיים הנפרדים האלה, לקונפליקטים, כאל שלום, כאל הרמוניה. אתה מבין מה אני אומר? שאתה אומר חילוני, אני אומר את המתכוון. אדם שהוא לא, אדם כמוני, אדם שאין לו הגדרות, שהוא לא מאמין בדבר אחד יותר מאשר בדבר אחר. אם אתה לא מסוגל להתייחס, אם אתה לא מסוגל לפתוח ספר ליקוטי מוהר"ן ולחשוב שכתב אותו גוי, אם אתה לא מסוגל להתייחס לזה כאל ספר שהוא נקי מדעת, זה בעצם אומר שאתה לא תהיה מסוגל להתייחס ללבושים של הנפרדות, של הצמצומים בחיים האלה, כאל חוויה של הרמוניה. אני לא הבנתי שאתה אומר, לא דעת, מה תוכן של זה? דעת הכוונה מישהו שהוא חושב שמשה רבנו היה צדיק, ויותר ממשהו אחר, זה הכוונה דעת. אני מסביר לך פעם, יש מאחור השכל, יש שכל מאחורה, זה לא סתם הוויכוח הזה, תבין משהו, זה לא יש ויכוח מאחורה. עכשיו, שאני אומר לו, תקשיב, אז שאני מסביר לך שתבין משהו. בא בן אדם, הוא אומר לי, אני רוצה לא לכעוס. אני אומר, אוקיי, אני יכול לעזור לו לא לכעוס. עכשיו, הוא חושב שאני יכול לעזור לו לא לכעוס. למה הוא חושב את זה? כי הוא פותח את הספר שלי, הוא רואה שהספר הזה מסביר לו איך לא לכעוס. אז הוא בא אליי, הוא רואה שאני כועס. עכשיו, הוא אומר לי, אתה כועס. עכשיו, אני יכול להגיד לו, בוא נראה לך שאני לא כועס. כי יש הרבה דברים בחיים שהוא יכול לראות שאני לא כועס בכלל. עוד פעם, אני בממשי, לפעמים אני כועס, לפעמים אני לא כועס. לפעמים אני כועס בצורה לא הגיונית, ולפעמים בעיני הצופה. ולפעמים אני לא כועס בצורה לא הגיונית בעיני הצופה. עוד לפעמים אני כועס, וזה שאני רואה אותי, אומר, למה הוא כל כך כועס? ולפעמים אני לא כועס, ואומר, רגע, למה הוא לא כועס? עכשיו, כשמישהו אומר לי, אני רוצה שתעזור לי לא לכעוס. הוא אומר לי, רגע, למה אתה כועס? אבל אני יכול להגיד לו, נכון שאתה רואה שאני כועס, אבל בוא תראה שיש גם דברים שאני בכלל לא כועס. אני לא עושה, אבל אני לא עושה את זה. אני אומר לו, מה אתה אומר? שאני כועס? נכון, אני כועס. ואף על פי כן, אני יכול להביא לך את הפתרון איך לא לכעוס. עכשיו, זאת אומרת, אני לא מנסה להסתתר, אני יכול ללבוס צורה של לא כועס, וללמד אותו איך לא לכעוס. למרות שאם אני אלבש צורה של מישהו שלא כועס בכלל, אני גם לא אלמד אותו. כי אם אני לא אכעס בכלל, אז אני גם לא אכעס על המציאות, ואז אני גם לא אכעס על זה שהוא כועס, אז אני גם לא אלמד אותו איך לא לכעוס. זאת אומרת, עצם זה שאני מלמד אותו איך לא לכעוס, זה עצמו סוג של כעס שלי על זה שהוא כועס. תמיד אתה אמרתי. כן, כן, כן. זאת אומרת, כדי שאני אלמד אותו איך לא לכעוס, מחויב שאני אכעס על זה שהוא כועס. כי אם אני לא כועס על זה, אם אני לא כועס על הכעס שלו, אז למה לי ללמד אותו איך לא לכעוס? בכל מקרה, הוא אומר לי, אני רוצה שתלמד אותי לא לפחד. דוגמה. בוא נגיד רואה שאני מפחד, או נגיד כועס על משהו, אז הוא אומר לי, רגע, אתה כועס? או נגיד, נחדר את זה. הוא אומר לי, אני רוצה שתלמד אותי להיות מאושר. אז הוא אומר לי, אתה מאושר? אני אומר, לא מאושר. עכשיו, למה? כי יש מאחורי זה שכל. מה שאני רוצה, זה שהוא ינסה לתפוס במוח שלו, שהוא יסתכל על המהות ולא על הצורה. כי אם הוא אומר, אם אתה מבטא כעס, זה אומר שאתה כועס, הוא אף פעם לא יוכל לכעוס וליהנות מזה, והוא אף פעם לא יוכל לא לכעוס. עוד פעם, אם הוא רואה אותי כועס והוא לא מסוגל לתפוס במוח שלו
למרות שאני רואה אותו כועס, יכול להיות שהוא בכלל לא כועס. אם הוא לא מסוגל להבין את זה, הוא אף פעם לא יוכל להבין שלמרות שהחיים האלה מלאים בקונפליקטים, אף על פי כן אין שום קונפליקט ושום שאלה ושום קושייה כלל. כי זה בדיוק אותו דבר בלבוש אחר. בדיוק אותו דבר. מה שאני בעצם מנסה להראות לך... ומה השכל של, של הצד שלו? חכה. תראה. מה שאני בעצם מנסה להראות לך, שכשמישהו מביא טענה, רגע, הוא נראה לי שהוא כועס. עכשיו, אתה אומר שאתה לא כמרו מולי. אבל זה לא נכון. כי אתה, בתוכך, אתה גם אתה מאשים אותי במשהו, מאשים אותי. אבל מה שיותר בעייתי מזה, שאתה מאשים את המציאות בדיוק באותו שכל שהוא מאשים אותי. הרי כל מה שקורה ביני לבינו, זה מערכת יחסים בין שני כוחות. אבל גם אתה... יש מערכת יחסים בינך לבין המציאות. ומי המורה שלך? המציאות לצורך העניין. אלוהים. אתה אומר, תראה את האלוהים הזה, תראה כמה רע הוא עושה, איך אני יכול לאהוב אותו. זה אותו דבר, זה לא שונה. או, אם אני מרגיש קונפליקט, אז אני חייב להרגיש רע. יש מאחורי זה שכל, שאומר, אם הצורה, תראה, זה דברים לא פשוטים, כי כשאתה תבין אותם, תבין... כאילו זה ברור, כאילו אין פה מה, כאילו זה ברור. אז אתה תראה את זה מיד, אבל אתה פשוט צריך להעמיק בעניין. השכל שעומד מאחורה זה אם הוא מבטא התנהגות מסוימת, זה מעיד על המהות. עכשיו, אני אסגיל לך עוד פעם. אני יכול בשנייה אחת להראות לו שיש לי התנהגויות אחרות שמעידות על מהות הפוכה. אז מה האמת? אז או שאני שניהם או שאני לא אף אחד מהם. אבל אני לא עושה את זה. עוד פעם, אני יכול בשנייה אחת להראות לו שיש לי מהות אחרת, שיש לי התנהגות אחרת, שהיא תעיד על מהות הפוכה. אז במילה, או שאני לא זה ולא זה, או שאני גם זה וגם זה. אבל אני בכוונה אומר לו, לא, אני רק המהות הזאת, רק הצורה הזאת, ובכל זאת אתה תבין שיש מהות הפוכה. אתה במו עיניך תראה נפרדות, ואתה צריך במוח להסתכל על המהות ולא על הצורה החיצונית. ואם אתה לא מסוגל להבין את זה מולי, אתה לא תבין את זה על המציאות. עכשיו, אם היה בא לי לרחם עליו יותר, אז הייתי מתחפש למענו בתחפושת של צורה שהוא רוצה לראות, והייתי מסביר לו לגבי המציאות. אבל מאחר שאני לא בא לי לרחם עליו, אז אני אומר לו, לא, אני אתעקש. ולמה לא בא לי לרחם עליו? כי אני כועס. ולמה זה טוב שאני כועס? כי בזכות זה שאני כועס, אני רוצה שהוא לא יכעס. כי אם אני אגיד, אני מקבל את הכל, ואני לא כועס עליו, אז אני גם לא כועס על זה שהוא כועס, אז למה שאני אעזור לו? אם לי לא יהיה אכפת מזה שהוא מעצבן אותי, אם הייתי אוהב אותו יותר, הייתי אומר, לא משנה, בסדר, נכון, אתה צודק, הייתי בא מתנצל בפניו, אומר לו, בוא תעשה איתי חסד, אני באמת מרגיש בודד, והייתי גם מספר לו את זה בצורה הגיונית, ומשכנע אותו שהקיום שלי תלוי בו, והוא אומר, כן, אני אברך כבר מרגישו אלוהים כמעט, והוא היה בא, ואלה סיפורים. אני יכול, אני אין לי בא, אני יכול לשכנע אותו בכל דבר. אבל, למה אני לא עושה את זה? כי אני לא אוהב אותו, לא רוצה לעזור לו. עכשיו, למה אני לא רוצה לעזור לו? כי אם אני אסלח לו על זה שהוא בקונפליקט מולי, אני בעצם לא יוכל לעזור לו. אני יכול לעזור לו, אבל אני לא בא לי לעזור לו, אני מסביר עוד פעם. אני מזדהה עם החוקים של המשחק. יש חוקים. במשחק הזה של החיים האלה אומרים שמי שכועס זה רע, ומי שפוגעים בו זה רע. עכשיו, אם מישהו פוגע בי, בכבוד שלי, ואני אגיד לא אכפת לי, זאת אומרת בעצם שאני מתעלם מהמחשבה שאומרת שכשפוגעים בך זה רע. אבל אם אני לא אכעס על זה שפוגעים בי, אז למה שאני אעזור לו על זה שהוא אומר שהוא כועס שפוגעים בו? כי אם אני חושב שזה שפוגעים בי זה לא רע, אז איך אני יכול לעזור לו שרע לו מזה שפוגעים בו? לכן,
כדי שאני יכול, הוא אומר, תראה, רק לי מזה שפוגעים בי. אז אני מזדהה עם המחשבה שלו שאומרת שאם פוגעים בך זה רע. אז אם הוא פוגע בי, הוא עושה לי רע. ואם אני אגיד לעצמי, לא אכפת לי שהוא פוגע בי, אז גם לא אכפת לי שפוגעים בו. אז למה שאני אעזור לך, למה שאני אעזור לך להתמודד עם הכעס על זה שפוגעים בו? מה אתה אומר? מה הבנת עד כה? יש פה המון, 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 המון. רק שתראה כמה דברים יש מאחורי מריבה טיפשית שנראית טיפשית. תראה, אם אני מעורב במריבה הזאת, אז היא בטוח רחמה, איכשהו. אם אני נוקט עמדה, אם אני לא נוקט עמדה, זה לא בטוח רחם. אבל אם אני מתעניין בזה, אז יש שם איזה שכל. למרות שכל דבר עד בשכל, אבל אם אני מתעניין, בזה עוד יותר שכל. אוקיי, מה הבנת עד כה? אני כבר הבנתי... מה נראה לך השם הבא? כן, מה שנראה לי שהבנתי ש... זאת אומרת, הלומד, יש לו ציור של מה שהוא מחפש, נגיד עושר או משהו אחר, או האמת, מוסר, לא משנה מה הוא מצייר לעצמו. צדק, כל מיני דברים. עכשיו... רחמנות, אהבה, חמלה. כן, כן, יוצא בזה. אז עכשיו, את זה הוא בא לקבל, נגיד, בין היתר. אז ברגע שהוא, ברגע שהוא רואה אצל, אצל החכם... אצל מי שהוא חושב שהוא אצל, חכם. אצל מי שהוא חושב שהוא חכם, שהוא יכול להחכים אותו, או יכול לעזור לו, אז הוא רואה, שדברים, דברים שהם התנהגויות, נאויות מסוימות שהן לא סותרות את זה. שנראות לו כסותרות. שנראות לו כסותרות. למה נראות לו כסותרות? כי אם הוא היה עושה את זה, אז זה סותר את מה שהוא מחפש. כן, אז זה מה שהצד השני, הצד השני. אבל אצלו כאילו יש קונפליקט בין מה שהוא מחפש, יש לו ציור מסוים של מה שהוא מחפש, ויש לו ציור מסוים של החכם בעיניו שהוא חושב שהוא יכול לעזור לו. ואז הוא עושה כאילו השוואה, סוג של השוואה, ואז הוא אומר, אז אם ככה זה יהיה הכי לא בעינה, אם ככה זה אני לא רוצה. זה הצד שלו, זה מכל המבט שלו. אתה הבאת פירוש מאוד פשטני. מה שאני הבנתי, עכשיו יש... בסדר, בסדר. עכשיו מה שאני מבין ממך, אבל מה הוא לא רואה באמת? הוא לא רואה, הוא למשל לא רואה את זה ש... אני חושב שהתנהגות חיצונית של המישהו הזה שרוצה ללמוד ממנו לא בהכרח מבטאת בדיוק מה שהוא חושב. מה שהוא חושב שהיא מבטאת. מה שהוא חושב שהיא מבטאת. ולמה... יכול להיות שהיא לומדת בסתירה נגיד למה שהוא מחפש. עוד פעם? יכול להיות שהיא לומדת, למשל דוגמה, יכול להיות שהיא לומדת בסתירה למה שהוא מחפש. כי הוא כאילו שופט את ההתנהגות לפי הציורים שיש לו כרגע. הציורים החלקיים שיש לו כרגע, אז לפי זה הוא עושה הלבשה. על מה שהוא אצל מישהו אחר. האם אתה מסוגל לראות איפה אתה כזה? האם אתה רואה איפה גם אתה בדיוק כזה? אני מחפש נגיד לבושים יותר פשוטים, אבל במהות כן. בבסיס כן. לא, בבסיס, אוקיי. בבסיס, גם אני, כי גם אני מתאים את הרגשות שלי, את המחשבות שלי לפי זה. לפי מה שאני רואה, לפי זה אני שוכח. האם אתה הבנת? יש משהו שאתה פספסת, אני הסברתי עוד כמה דברים. כן, אבל זה עוד בהמשך. האם אתה הבנת איפה כל הסיפור הזה, למה השכל הזה הוא הסיבה שהבן אדם סובל? אה, כן, זה גם היה. נגיד שבן אדם, יש לו נגיד אירועים מסוימים במציאות. דרך אגב, אני רק רוצה להגיד לך עוד מחשבה שתחשוב עליה. לפעמים, זה כמו נגיד שיש
משהו מסוים, וצריך לעשות הדגמה על מישהו. אז עושים הדגמה על מישהו כדי שעכשיו ילמדו. לפעמים אני רב עם אנשים מסוימים, כדי שאנשים אחרים אני אוכל ללמד אותם. אתה רואה? בוא נסביר לך. תבנת עוד פעם? כן, כן. לפעמים אני רב עם הבן, יוצר איתו מחלוקת, ועכשיו בוא נלך לתלמידים הרציניים ונסביר להם מה היה שם. כי אם אני לא אריב איתו, אז איך תדע? הנה, בוא נעשה מחלוקת, אני מולו, עכשיו אני אלמד אותך איך מנתחים, איך מסתכלים, איך מתבוננים, מה זה אומר. עכשיו, הטיפשים אומרים, למה הוא רב איתי? אתה לא מעניין אותי בכלל, אני רבתי איתך כדי להסביר לו משהו. אני רציתי להסביר לך משהו, או למישהו אחר משהו, לא משנה. ואני רבתי איתו, אני מתעקש איתו כדי להעביר לך מסר. ולא, הוא לא מעניין בכלל, הוא, מה אכפת לי מהם בכלל? הוא רוח, הוא עושים פרבועה. הכוונה היא שאני לפעמים בא להגיד שהבן אדם לא מבין, למה הוא מתווכח? כאילו, הוא אומר, למה הוא רב איתי? למה הוא רב איתי? והוא לא, הוא מבין, אני אומר, למה הוא רב איתו? כי בכלל זה מנסה להגיד, כי אני בכלל מנסה להגיד לך משהו דרך זו שאני רב איתו. יש בזה המון דברים מאחורי ויכוחים קטנים. המון, המון מכאן ועד מקום אחר. אני יכול לכתוב, אני חושב שאני יכול לכתוב ספרים שמסבירים את השכל שמאחורי הוויכוחים האלה. למה מה ככה, למה מה ככה, מה זה אומר, מה זה משקף, מה המשמעות של זה, איך זה השתלשלות, איך זה קשור לכל דבר. שמה, סיפורי סיפורים. אוקיי, אז מה הבנת, איך זה קשור השכל הזה לסיבה שרע לבן אדם באופן כללי בחיים? קודם כל, כי כל מה שקורה לך בעצם זה הלבושים של המציאות, הלבושים של הבורא. אז אתה תופס את הבורא, זה הנפרדות, כאילו ההתייחסות שלך, זה הלבושים והנפרדות של הבורא. אבל אני מתייחס לזה, אני מאמין לזה. אני מאמין... אתה מחייב את האפשרי. כן, אני מאמין לתופעות. כל התופעות זה תופעות של הבורא. שאני חושב שהבורא, שכוונת הבורא והתופעות הם כמו שאני חושב. אבל אם הייתי, נגיד, מחדד את השכל שלי, את הראייה שלי, את התפיסה שלי, אז יכול להיות שהיית רואה שדרך הדבר היית רואה את ההשתקפות של ההפך שלו. תראית מה אמרתי? כן. מה הראית? אני הייתי רואה את ההשתקפות של ההפך שלו. נגיד הדבר שאני נסס בעיני קרה, אולי הייתי רואה שזה בעצם טוב. וגם ההפך אפילו, ואז בעצם דרך כל ההפכים היית רואה את ההשתקפות של ההפכים. רגע, דרך... דרך הרע היית רואה את הטוב, דרך הטוב היית רואה את הרע. ובעצם דרך ההפכים היית רואה את האין הפכים, ודרך האין הפכים וההפכים היית רואה אין הבדל בין יש הפכים לאין הבדל. מה זה אין הפכים? אם אתה ברע תראה את הטוב ובטוב תראה את הרע, זה הביא אותך למצב שבעצם אתה בתוך כל ההיפוכים תראה את האחדות, ואז עדיין יש לך הבדל בין אחדות לנפרדות. אז דרך ההבדל שבין אחדות לנפרדות אתה תראה שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. אבל השלב ראשון זה כאילו התורה. הכל מתחיל בזה שאתה מסוגל לראות את ההפך בתוך דבר. זה מתחיל משם, בדבר קטן. כי אם מישהו, אם אשתך אומרת לך אני אוהבת אותך, ואתה לא מסוגל להרגיש שהיא שונאת אותך כשהיא אומרת לך את זה. ואם אשתך אומרת לך אני שונאת אותך, ואתה לא מסוגל להרגיש שהיא בכלל אומרת לך אני אוהבת אותך. אם אתה לא מסוגל את זה להבין, אני לא אומר שכשהיא אומרת לך אני אוהבת אותך אתה צריך להגיד שונאת אותי ושלא שונאת אותי צריך להגיד אוהבת אותי, אני לא אומר את זה. אני אומר שאם כשהיא אומרת לך אני אוהבת אותך אתה בעין שלך רואה רק אוהבת אותי ואתה לא רואה למה זה שהיא אומרת שהיא אוהבת אותי זה סימן שהיא שונאת אותי ולמה כשהיא אומרת אני כועסת עליך זה בכלל סימן שהיא אוהבת אותך ורוצה להיות איתך יותר. אם אתה לא מצליח לראות את ההפך בתוך הדבר אתה רחוק רחוק מלראות את הסוף של ההיפוכים. כאילו, זה אותו דבר, זאת אומרת, היא אומרת לך, אני אוהבת אותך,
אתה רואה, אתה רואה למה שהיא שונאת אותך? היא אומרת לך, אני שונאת אותך, אתה רואה שאוהבת אותך? אם אתה לא מצליח לראות גם את ההפך, לא רק, גם. יותר מזה, ואם היא שונאת אותך, אתה צריך לראות, אם היא שונאת אותי, זה אומר שהיא אוהבת אותי, כי אם לא היית אוהבת אותי, היא לא יודעת יכולה לשנוא אותי, ואם היא שונאת אותי, היא אוהבת אותי, זה אומר שהיא שונאת. אם אתה לא מצליח כל פעם לראות את ההפך, ואת ההפך, ואת ההפך, ואת ההפך, אם אתה לא מצליח לראות את זה, אז אתה רחוק מהסוף. כי להגיע לסוף, אתה מגיע דרך ההתחלה. זאת אומרת, ההתחלה זה בדברים האלה. באחד המפגשים הקודמים אמרת שככל שאתה, שההתייחסות שלך תהיה סובייקטיבית, אז אתה תראה את ההפך. אם אתה תבין שכל התורמות שלך הן סובייקטיביות, אז במילה יש לך יותר אפשרות לראות את ההפך של הדבר. ככה היה משפט כזה. מה המשמעות שלו? המשמעות שלו ברמה... מה השכל שלי? המשמעות שלו, לא משנה עכשיו, המשמעות שלו ברמה הפרקטית, לא, שאם אתה רואה משהו, אם אתה רואה משהו, למה זה משחרר לי את ה... אם אתה רואה משהו, ואתה בטוח שרק, אם אתה רואה שני צדדים, אם אתה רואה את הצד הזה, אתה רואה את הצד הזה, הצד הזה מקושקש, הצד הזה לא מקושקש. אם אתה רואה את הצד הזה, ואתה אומר, המחברת נקייה, אתה לא יכול לתפוס שהיא לא נקייה. אם אתה רואה את הצד הזה, אתה אומר, המחברת מקושקשת, אתה לא יכול לראות שהיא נקייה. אבל אם אתה רואה מקושקשת, ואתה אומר, אני כרגע רואה מקושקשת, זה נותן לך אפשרות לראות את זה. אבל אם אתה אומר, היא רק מה שהיא, אתה לא רואה את ההפך. מאוד פשוט. מה זה קשור לראייה סובייקטיבית? בוא לא ניכנס לזה עכשיו. בוא נעשה. אני אומר בעיקרון שהתרגילים מתחילים ביכולת לראות את ההיפוך בתוך הצורה החיצונית. זאת אומרת, אם אתה רואה צורה ואתה לא מסוגל לראות ולהרגיש גם רק את ההפך שלה בתוכה, אתה לא יכול להגיע לסוף. כי בסוף זה בעצם בתוך כל הצורות לראות גם את ההפך שלהם. ורק אז אתה באחדות, כי אתה תמיד רואה גם את ההפך. עכשיו, הוויכוח שמישהו אומר לך, תראה, אם אליעד הוא כזה, אז ככה וככה וככה וככה, השכל שיש מאחורה זה בעצם להגיד לך, תקשיב, אם אתה מרגיש נפרדות בינך לבין דבר אחר, אז מחויב המציאות שיש נפרדות בינך לבין דבר אחר. אז זה אומר שגם מבחינה מהותית יש הבדל בינך לבין דבר אחר. בצורה החיצונית אתה חווה הפרדה בינך לבין דבר אחר. וכשמישהו אומר לך, תראה, אם זה נראה ככה, אז זה ככה. לא, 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 זה שזה נראה ככה זה לא מה שזה ככה. כי אם אתה תגיד כן, אם זה נראה ככה, אז זה ככה, זה בעצם אומר שאם אתה מרגיש נפרדות, זה אומר שבאמת יש נפרדות ואין אחדות. מה שאתה מפספס אותי כרגע, זה בגלל שקשה לך לראות את ההשתקפות שזה אותו דבר. כאילו אני רואה שזה אותו דבר, שהוא אומר אם הצורה שלו ככה, אז במהות שלו הוא ככה, אני רואה שמה שהוא בעצם אומר זה אם מתוך אחדות, סליחה, זה אם אני רואה שיש נפרדות, זאת הוכחה לכך שזה לא נובע מתוך אחדות. הרי מה הוא אומר? אם אליעד כועס, זה הוכחה לכך שגם בתוכו הוא כועס. ואז איך הוא ילמד אותי לא לכעוס? והמשמעות של זה היא, זה אם אני רואה נפרדות, אז מכך הוא מנסה להוכיח שזה לא נוצר יש מהן, שהעולם קדמון. הוא לא מצליח לתפוס רגע, למרות שיש נפרדות, אף על פי כן זה נובע מאחדות שאין בה שום חיסרון כלל. מכך שתמיד יש חיסרון. מסקנה, שגם במהות תמיד יש חיסרון. כאילו, אתה מבין אני, זה בדיוק אותו דבר. תראה, אם אתה היית חווה יש מהן, זה אומר שאתה חווה את הנפרדות מתוך אחדות. מתוך האחדות נוצרת נפרדות. עכשיו, מה מונע ממך להרגיש אחדות כלפי המציאות?
השכל שאומר, אם זה נראה כמו נפרדות, אז זה נפרדות. אז גם במהות שלו זה נפרדות. וזה מתלבש בטענה שאומרת, אם הוא מתנהג ככה, אז כנראה שהוא ככה. כן. אתה מבין? שנייה, רגע, יש איזה משהו, אני לא... יש משהו שמופיע לי להבין, ואני לא צריך לדבר אותו. מאוד פשוט, קח את המילה אליעד, כמו שעשינו פעם עם השווה שווה שווה, קח את המילה אליעד, תשים לידו את המילה אחדות, תשים את המילה, שים אחדות ההפכים, שים את המילה מהות אחת, וקח את הכעס שלי שקיללתי אותו, מה שאתה רוצה, ושים את זה כצורה, כביטוי של המהות. עכשיו, אם אתה אומר, הרי מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, אני לא רוצה לאהוב את המציאות כי היא מרביצה לי. אז מי סובל מזה? הוא סובל מזה. הרי בסופו של דבר, הוא מנסה להתרחק מהשכל שלי, כי מהשכל שלי יוצאים דברים שהוא לא אוהב. אבל מה בעצם הוא אומר? הוא אומר שהוא, הרי יש פה משהו יותר עמוק. למה הוא נפגע ממני? כי אמרתי לו את האמת. הרי לא שיקרתי אותו בכלום. אמרתי לו את האמת. זאת אומרת שמה פגע בו בעצם? האמת. אז את מי הוא מעניש אם הוא אומר אני לא רוצה ללכת אליו? את עצמו. למה? כי ממי הוא מתרחק? מהאמת? אם אני אומר למישהו, אתה ככה וככה. אבל אם זה לא נכון, אז מה אכפת לו שאמרתי את זה? אם זה לא נכון, אם זה לא נכון, מה מזיז לך מה אמרתי? אבל למה זה מפריע לו? כי זאת האמת. זאת אומרת שהוא בעצם מתרחק מהאמת, הוא מתרחק ממני, תראה, אם אני אומר למישהו, אתה טיפש, אתה פחדן, והוא עכשיו יבוא, והוא ילך לידי, כל פעם שהוא ילך לידי, הוא יזכור שהוא פחדן. אבל אם הוא היה חושב שהוא לא פחדן, אז מה אכפת לו שאני אומר שהוא פחדן? אבל הוא חושב שהוא פחדן, והוא רוצה לשקר ולהגיד שהוא לא פחדן. ומה האמת? שהוא גם פחדן, זאת האמת. עכשיו, מה הוא עושה? הוא אומר, אני לא רוצה יותר לראות את אליעד. למה? כי הוא מפחד מהמחשבה שתקפוץ לו בראש שלו כשהוא יפגוש אותי. איזה מחשבה תקפוץ? שהוא פחדן, שהוא משקר, שהוא משהו, אוקיי? הוא בעצם בורח מהמחשבה הזאת. תבין, זה כל כך כאילו שקוף. יש אנשים שנגיד היו באתר, שמעו הרצאות, פתאום רבו איתי על משהו והתנתקו. עכשיו, למה התנתקת? הרי אם זה קודם עניין אותך, אז מה פתאום, מה אכפת לך, מה אומר לך? כאילו, אם אתה אומר, אני רוצה להבין איך עובד המוח, ופתאום אני בא ומקלל אותך, מה אכפת לך לשמוע איך עובד המוח? אבל אמרת שזה מעניין אותך, לא? מה אכפת לך? אלא מה, שאם הוא ישמע אותי, אומר לו איך עובד המוח, הוא בעצם, זה מזכיר לו את מה שאני אמרתי לו, וזה בעצם גורם לו לחשוב על עצמו, את מה שהוא חושב על עצמו, ושהוא לא רוצה לחשוב על עצמו. עכשיו, ממי הוא בורח? הוא בורח ממה שהוא חושב שזה אמת. אני, יכול להיות שאני חושב שהוא לא פחדן, אבל הוא חושב שהוא פחדן. ואם הוא לא מסוגל להכיל את המחשבה שאומרת שהוא פחדן, אז הוא בורח ממני כי אני אמרתי לו את זה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שהוא אומר אני בורח מהאמת, כי האמת לא נעימה לי. אבל את מי הוא מעניש כשהוא בורח מהאמת? את עצמו. כי אם הוא יחיה בהכחשה, ויגיד לא, אני לא פחדן, לא פחדן, הרי הוא סובל, כי בלב שלו הוא לא באמת שלם עם עצמו, כי הוא יודע שהוא, לא באמת, שהוא, יודע שהוא פחדן. כאילו, הרי מה בעצם הבן אדם כועס עליו? מה אמרתי לו בסך הכל? מה עשיתי לו? הרי לא עשיתי לו כלום. מה זה עשיתי? פגעתי ברפץ, לא עשיתי לו כלום. אמרתי לו, מה אני חושב עליו? גם לא אמרתי לו כל מה שאני חושב, אמרתי לו קצת, אמרתי לו משהו, מה אמר לך, מה עשה לך, איזה פשע נורא, מה אמר? אמר לך, אתה ככה וככה. מה אתה, מה קרה? אז אמר לך, מה אכפת לך, מה אמר לך? אבל הוא יודע שזה, אבל הוא יודע שהוא חושב שזה אמת, והוא מנסה לברוח מזה כבר 50 שנה, ופתאום שהוא מנסה לברוח 50 שנה ממשהו, ואומרים לו, אבל אתה כזה, יצא לסחרחורת. ומצד שני, הוא בא אליי, כדי שאני יעזור לו להתמודד עם הפחדנות שלו. אז אני אומר לו, אתה פחדן.
אז הוא אומר, לא, אני לא פחדן. יש לי ש... אז זהו, אני נראה לי, יכול להיות שמצאתי מה שהפריע לי. מה שהפריע... הרי כל הלמידה שלנו, כל הלמידה וכל ההבנה, זה מבוסס על התייחסות של הצורות. מה אתה אומר? אתה אומר, זה בסך הכל צורה, מה אתם... יכול להיות צורה כזאת, צורה אחרת, מה אכפת לך? לא, כי אם אתה חושב שזה לא אמת, אז מה אכפת לך? אם הייתי אומר לו, אם הייתי אומר לו, יש לך קרן על הראש. אני הבנתי, אבל אני חבל כבר נתת את התשובה. אם הייתי אומר לו, יש לך קרן על הראש, הוא גם היה נפגע ממני. אם הייתי אומר לו, אתה... יש לך זנב. איזה זנב יש לך. למה מפריע לו? אכפת לו. מה אכפת לו שאמרתי לו שיש לי שיש... מה אכפת לו שאני אמרתי לו שיש לו זנב? למה מפריע לו שאמרתי לו משהו אחר? כי הוא חושב שזה נכון. והוא לא רוצה לחשוב את זה. רגע, זה על העיקרון. כן, לא, על העיקרון. ברור שהכל זה התייחסות לצורות. על העיקרון, על העיקרון. מה היה העיקרון? מה אכפת לך, מה אכפת לך, מה הצורה? תייחס למהות, נכון? זה מה שאני מבין שהטענה. לא, אם אתה לא חושב שזה נכון, אז מה אכפת לך מהצורה? כי אם אתה חושב שזה נכון, אז אכפת לך מהצורה, כי אתה לא רוצה להנדיש אותה. לא הבנתי. אם אתה אומר, אל תשפוט את, אל תשפוט, אל תשפוט את המהות לפי הצורה, מה שאתה אומר? אתה שואל עכשיו שאלה אחרת, אתה אומר, אם אני לא אשפוט את המהות לפי הצורה, איך אני אתקשר עם המהות? כי אני אתקשר עם המהות דרך הצורה. זה מה שאמרת עכשיו. נכון, הגל למהות זה דרך הצורות, ממילא. אז ממילא, אז זה יחס למשמעות. כן, אם אני רואה... מה שאמרת, זה נכון. ואם אני רואה עשר, מה? מה שאמרת, זה נכון. ולכן... המסקנה מתבקשת שאתה אף פעם לא יכול להבין את המהות. למה? כי מאחר שכל דרך ההבנה שלך את המהות היא דרך צורות, והצורות הן הפוכות מהמהות, אז איך תבין את המהות באמצעות צורות? ולכן, מאחר שאי אפשר להבין בלי צורות, הצורות הפוכות מהמהות, לכן אי אפשר להבין את המהות. ולכן, נגזר דינך. מה אתה פיכם? מה התשובה האמיתית? התשובה היא שאתה לא יודע, כאילו, לאיפה זה מוביל? למסקנה הזאת. אתה מבין שזה מוביל לשם? אתה מבין לאיפה זה מוביל? כן. אם נאמר שכדי להבין צריך צורות. נכון. וצורות זה הפוך המהות. ואת המהות אפשר להבין רק באמצעות צורות. אז אם את המהות אפשר להבין רק באמצעות צורות, והצורות הפוכות מהמהות, אז איך נבין את המהות? מסקנה, אי אפשר להבין את המהות. אבל מה התשובה האמיתית? התשובה האמיתית היא שנכון שהבורא מתגלה לך באמצעות לבושים, באמצעות צמצומים. אבל אתה צריך דרך הצמצומים להשיג את האינסוף. נכון שהבורא מתגלה לך באמצעות צמצומים, אבל בצמצומים יש סם חיים וסם המוות. ואתה צריך להסתכל על סם החיים שמלובש באמצעות הלבושים ולא לסם המוות. נכון, הבורא מתגלה לך באמצעות צמצומים. אבל אתה מתפקידך להתייחס לסם החיים שבצמצומים ולא לסם המוות שבצמצומים. כאילו אתה אומר לי למהויות של הצורות ולא... נכון, עד שאתה תגיע לראשון. עכשיו מה שאני אגיד לך עוד דבר, בסדר, שכדי להבין את מה שהסברתי לך בפגישה הזאת, בשביל זה אתה צריך עכשיו ללכת לשמוע את כל ההרצאות שיש באתר, ואז תבין מה הסברתי לך. מה שתבין את זה קודם, מה שתבין, אני אגיד לך, כי כל מילה שאני אומר לך, אתה אחר כך תראה, יש הרצאה שלמה שמסבירה אותו. אני גם זוכר שפעם נראה לי, אתה גם היית בזה מפגש, אמרת לסם חיים וסם המוות, שמחויב המציאות, מאחר שהאין סוף מתלבש בצמצומים, בכל צמצום יש לו יתרונות וחסרונות ודבר והיפוכו, אז מחויב המציאות שבכל צמצום יהיה סם המוות. והסיבה שיש קושיות על הצדיק, יש על זה גם באתר, זה נקרא קושיות על הצדיק, הסיבה שיש קושיות על הצדיק, זה בגלל שהוא מתגלה אליך באמצעות לבושים של צמצומים, ובצמצומים יש גם סם המוות, נכון? אבל אם אתה טיפש, אז אתה נאחז בסם המוות, זכה, לא זכה, נעשה לו סם המוות, אבל אם זכה, מה זכה? או שזכה בגלל חסד, או שזכה בגלל עבודה קשה, או שזיקח את עצמו, או שזכה מלמעלה, נעשה לו סם חיים, כי הוא בעצם מקבל את החיות של האחדות שמלובשת דרך הצמצומים.
לך תדע אם עכשיו... לך תדע אם זה סם החיים או סם המוות, מה שאין אני חושב. עוד פעם? אני אומר, לך תדע מה סם המוות, מה סם החיים הזה. אתה תחליט אם זה סם החיים או סם המוות, כי מי ששותה את זה, זה אתה, אתה צריך להחליט. אני אומר לך... אז אחד יכול להחליט להגיד שזה סם החיים, מה שאין לי סם המוות. תחליט, מה אתה רוצה לשתות? כן, אבל לך תדע מה באמת סם החיים. אני חושב שאין הבדל בין סם החיים וסם המוות. תשתה את סם המוות ושיהרוג אותך. תסתכל משהו ותראה, יש תורה, יש תורה. אתה יכול להגיד שזה... זה כן נכון לקחת בחשבון. תראה, תלמד משהו אחר, תלמד משהו אחר. אני חושב שאחד הדברים הכי יפים שראית אי פעם בחיים זה אותי מתווכח עם אנשים. סתם, לא אותי מתווכח עם אנשים. אחד הדברים הכי יפים שראית בחיים זה מה שדיברתי איתך היום. למה? יש לרבי נחמן תורה בליקוטי מוהר"ן שהוא מדבר על הסיבה שיש אנשים שחולקים על הצדיק, ואז הוא מסביר על סם חיים וסם המוות, ואז רבי נחמן אומר שלצדיק עצמו יש תועלת גדולה מכך שיש עליו מחלוקת. יש לי פה ספר ליקוטי מוהר"ן, אני אביא אותו? אני אביא אותו. חכה רגע. אני אביא אותו ואני אקריא לך ותראה כמה זה מתחבלה. תעשה חיתוך מה אתה יודע? בסדר, הכל תדע, הכל בסדר גמור. בוא תראה. אני אגיד לך, מה? קיבלת ספר. יפה, אני אגיד לך איפה זה כתוב. בוא נראה איפה זה כתוב. בתורה י"ב, חלק א', יש על זה גם באתר, יש על זה כמה וידאוים. תסתכל, בחלק א' בתורה י"ב, אתה רוצה שאני אמצא לך את זה? לא, אוקיי, איך מתחילה תורה י"ב? למה אנחנו רואים שהלומדים חולקים על הצדיקים, ויש בזה סיפור שלם, וכו' וכו' וכו', ורבי נחמן באות ג', תסתכל בתורה י"ב באות ג', כן. ואם יקשה לך, אתה רואה את זה? כן. אם אתה נהיה צדיק גמור, איך בא זה שאומר תורתו שיכול לסבול שני משמעות, משמעות טוב, משמעות להיפוך, אבל דע שהצדיק, אתה נהיה צדיק גמור ותורתו זכה, אבל יש סם חיים וסם מוות. עכשיו תלך לאות ד'. כן, ודה. ודה, תקרא אתה. ודה, שזה מכוון מעת השם התברך, שהקדוש ברוך הוא מפיל איזה צדיק גדול בפיו של הלמדן, היינו הלמדן דובר רעות על הצדיק. כדי שהצדיק ייקח התורה שבעל פה, היינו השכינה מהגלות שבפי הלמדן, ומעלה אותה לשורשה ממדרגה למדרגה. מה זה אומר? עכשיו, יש פה אחר כך, אם תדלג קצת, כתוב, והצדיק שנופל לתוך פה הלמדן, כמה שורות אחר כך. והצדיק שנופל לתוך פה הלמדן. כן, כן. שהלמדן דובר עליו עתק, והוא מבין שאלו הדברים שהלמדן דובר עליו, הם צירופים מאותיות שבתורה שבעל פה. נכון. הוא מבין מאיזה הלכות נעשו הדיבורים אלו. נכון. הוא מקבל אותם בשמחה ובאהבה. נכון. כמו שאמרו. זה בחינה, לא משנה, זה בחינת חיבוק. ועל ידי השמחה ששמח ביצורים, הוא מעלה אותם מבחינת חבצלת השרון, שזה בחינת נישוק, אני מניח. ואז כתוב, ואחר כך יש עלייה לשכינה. נמצא? תקשיב, נמצא. כשהצדיק משכיל בחוכמתו ויודע מאיזה צירופים של תורה שבעל פה, נעשה אלו הצירופים שהלמדן דובר עליו,
והצדיק לומד אלו הצירופים ועושה מהם צירוף הלכה שהיה מקודם שנתקלקל, כשיש לו זאת החוכמה, אזי על ידי החוכמה הזאת השכינה מבחינת שושנת העמקים, אז היא מתעורר זיווג בדגופה בגופה, וכו' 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 וכו'. מה זה אומר? מה אתה מבין שזה אומר? מה שרבי נחמן בעצם, רבי נחמן אומר, שבעיקרון יש מחלוקת על הצדיק. עכשיו יש כמה זוויות, יש איך החולק רואה את זה, יש איך הצדיק רואה את זה. מה שרבי נחמן אומר, שכשהצדיק, כשהלמדן חולק על הצדיק, ואומר, כזה חולק עליו, אל תשאל, הסיפוחים. אז הצדיק, יש לו תועלת גדולה, ויש פה כוונה נסתרת מאוד גדולה. רבי נחמן אומר שזה מכוון מעט, השם יתברך, יש פה איזה משהו מאוד גדול בעניין הזה. בדרך אגב, חוץ מפה, יש עוד הרבה מקומות בספר ליקוטי מוהר"ן, שרבי נחמן מדבר על הנושא הזה, על המחלוקת של הצדיק, על המשמעות של זה, מה זה אומר. יש גם בחיי מוהר"ן דבר שנקרא עניין המחלוקת שעליו. למה חייב שיהיה עליו מחלוקת ומה המשמעות של זה ו... ולמה העולם קיים בזכות זה שיש מחלוקת על הצדיק? וזה סיפור שלהם. בכל מקרה, שרבי נחמן אומר פה, שכל פעם שלמדן חולק על צדיק, המחלוקת שהוא חולק על הצדיק, יש שמה סתרי תורה. יש שמה הלכות וצירופי אותיות וסכלים ודברים שמלובשים בתלונה שהוא התלונן על הצדיק. עכשיו הצדיק, אם הוא היה לא צדיק, אז הוא היה מתייחס לעניין הזה באופן אישי, אמר לי ככה, אמר לי ככה. למרות שמצד שני, אם הצדיק הוא לא, הצדיק הוא מתייחס גם באופן אישי, גם באופן אישי מתייחס, השאלה מה זה באופן אישי. בכל מקרה, מה שרבי נחמן אומר פה שהצדיק,